ערב טוב, אנחנו נמצאים בסימן האחרון של הלכות חלה, סימן שין למד. סעיף א', איסת עובד כוכבים פטורה, אפילו לשה ישראל ושל ישראל חייבת, אפילו לשלו עובד כוכבים. כן? המנהג היה אצל רבים מבנות ישראל בארצות מערב ובארצות אשכנז, שהיה להם שפחה, שפחה מוסלמית או שפחה נוצרית, ובעלת הבית הייתה נותנת לשפחה להכין את הבצק. אחרי שהשפחה הכינה את הבצק, בעלת הבית מגיעה, מפרישה, עורכת את החלה, מכניסה לתנור ומשאירה את כל הכלים לעוזרת. כן? ובאמת הייתה בזה מסירות נפש גדולה להגיע לארץ ולוותר על העוזרת. כן? ובאמת השאלה היא, כשהשפחה מכינה את כל הבצק, כן? האם בעלת הבית באה ומפרישה חלה, זה מועיל או לא מועיל? זאת השאלה שעוסק הסעיף הזה. באמת במשנה, מה כתוב? במשנה, בחלה, פרק ג' משנה כתוב, עובד כוכבים שנתן ישראל לעשות לו עיסה, פטורה מן החלה. דהיינו, אם המקרה הוא הפוך, היהודי עובד אצל הגוי, והוא עושה את הבצק בשביל הגוי, מה הדין של אותו בצק? הבצק הזה פטור מן החלה. אומרים הראש והרשב"א, דע לך, במקרה ההפוך, דהיינו, הקמח הוא של הישראל, והגוי מכין את הבצק עבור הישראל, מה הדין? אז במקרה הזה, זה חייב, אין גלגולו של הגוי את העיסה, פותר את העיסה. יש בדין הזה חידוש מסוים. מדוע יש בזה חידוש? כי מי שלמד הלכות תרומות ומעשרות יודע שיש לנו מה שנקרא דיגון עובד כוכבים. דהיינו, ישנם כל מיני מצבים שכשהגוי עושה את הדיגון, גם אם התבואה היא של ישראל, התבואה פטורה מן התורה בתרומות ומעשרות. ואז נשאלת השאלה, מה לי דיגון עובד כוכבים? מה לי גלגול עובד כוכבים? מסביר האור זרוע את ההבדל המהותי שיש בין שתי ההלכות. לגבי תרומות ומעשרות, תגיד, כתוב ראשית דגנך, וחז"ל דורשים דגנך דיגונך. דיגונך חייב, ולא דיגון עובד כוכבים חייב. זה גמרא שנלמד אותה בעזרת השם בגיטין, ויש לנו את הכלל, דגנך ולא דיגונך ולא דיגון עובד כוכבים. אבל שימו לב, מה התורה חייבה לעניין תרומות ומעשרות? דיגון. ואם זה לא הדיגון שלך אלא הדיגון של הגוי, יש מצב לפתור את התבואה למרות שהיא של ישראל. אבל לגבי חלה, מה כתוב? ראשית, דיגון הכוונה, סידור התבואה. סידור התבואה. זה נקרא, יש לך את בדיוק, מרוח הקרי, דהיינו, סידור התבואה, זה נקרא דיגון בעברית. אבל הרב היום כל הסידור של התבואה. אנחנו נלמד איך תרומות ומעשרות, נלמד איך מסדרים את הכל. זה לא הנושא כרגע. הנושא כרגע זה רק להבין מה ההבדל בין הלכות חלה לבין הלכות תרומות ומעשרות. בחלה לעומת זאת, הפסוק אומר, ראשית עריסותיכם. דהיינו, התורה תולה את החיוב במה? לא בדיגון, לא בעיסה, אלא הוא תולה בעיסה, אבל השאלה היא עריסותיכם, דהיינו שלכם, דהיינו מהרגע שהעיסה היא שלך, היא חייבת, ולכן זה תלוי בבעלות. לעניין תרומות ומעשרות זה תלוי במי שעושה את המעשה, ואנחנו נראה, זה גם תלוי בבעלות, לא רק במעשה, אבל שמה יש משמעות למי שעושה את המעשה. לעניין חלה, השאלה היא של מי הבעלות.
הסטטוס בזמן הגלגול זה תלוי של מי. כלומר, אם בזמן הגלגול העיסה היא של הישראל, זה לא משנה שהמגלגל הוא גוי, העיסה חייבת. אם בזמן הגלגול העיסה היא של הגוי, זה לא משנה שישראל מגלגל, העיסה פתורה. במילים אחרות, לעניין חלה, מה שמעניין אותנו זה הבעלות. לעניין תרומות ומעשרות, יש משמעות למי שעושה את מעשה מה שנקרא גמר מלאכה, את הסידור, סידור התבואה. זה מה שעולה מהלימודים, מהגמרות, מהמשניות והכל. האור זרוע אמר, תראה מאיפה הם למדו את זה חז"ל, ככה הם הבינו את הפסוקים, כן? בשביל זה הבאתי את האור זרוע, כי הוא מסביר מאיפה למדו את זה. עכשיו, יש לנו שאלה שמופיע פה בשח, וזה נשים. אז אם כן למעשה, כן, אז כשלאישה יהודיה יש איזה שהיא עוזרת ועוזרת, עושה את כל הבצק, והיהודיה רק עושה את החלום, את הצורה, אז באמת, האישה הזאת היא חייבת בחלה, מפרישים בברכה. עכשיו, מה קורה כשבמקום להביא את העוזרת לבית, הולכים וקונים מהנחתום את הבצק? והיה מנהג כזה שהגוי, הוא יודע ככה בערב שבת, הנשים רוצות להכין חלות עם ארומה של חלה בבית, אז הנחתום מכין כל מיני בצקים, והוא מוכר את זה, מה שנקרא, גוש כזה יפה. עד היום. כן, גוש כזה יפה, והאישה מגיעה הביתה, מסדרת, עושה כל מיני צורות, מישהו אוהב את עיגול, מישהו אוהב את, איך אומרים לזה, משולב, כל מיני דברים. ואומר הדרישה, אצלנו זה המנהג, ככה עושים. והמנהג הוא שלא רק שעושים ככה, אלא גם האישה קונה את הבצק מהגוי, והיא מברכת על הפרשת חלה. היא קונה את הגוש הזה, מגיעה הביתה, בוספת את כל הבית, ואומרת ברשות מוריי ורבותיי, על הפרשת חלה, חלה תרומה, תרומה חלה, כל אחד מהשניים. טוב. שואל הדרישה איך יכול להיות. הרי זה עיסה של מי? גוי. של הגוי. והרי אמרנו שעיסה של הגוי, תורה. אומר הדרישה. תראה, צריך לומר את זה בשני דרכים. אפשרות אחת, הרגילות הוא שאתה לא בא וקונה את הבצק, אלא בעצם מראש אתה מזמין. היות ומראש אתה מזמין, בעצם שילמת לפני כן. אם שילמת לפני כן, אז אפשר לומר שמדאורייתא מעות קונות. דהיינו, יש לנו שאלה בדיני קניינים, בחושן משפט. מתי הבעלות עוברת מראובן לשמעון? להלכה, קיימלן שזה במשיכה. דהיינו, אני מושך את חפץ מסוים, או מגביה חפץ מסוים, מהמוכר לקונה. למשל, אני רוצה לקנות תפוזים, כן? הלכתי, לקחתי את התפוזים, הגבעתי אותם. באופן עקרוני, מדין תורה, התפוזים הם שלי. אני חייב לשלם עליהם. סליחה, תעשו דין תורה. להלכה אני מדבר. אני חייב לשלם עליהם, אבל הם שלי. מהרגע שמשכתי אותם, קניתי אותם. זאת ההלכה בחושן משפט. אמנם, מדין תורה, ההלכה היא שונה. מדין תורה, מהרגע ששילמתי, גם אם לא משכתי, זה כבר שלי. זה מה שנקרא דבר תורה, מעות קונות. דהיינו, התשלום, הוא עושה את הקניין. התשלום עושה את הקניין, גם אם לא הייתה משיכה. בסדר? כלומר, מי דור הייתה? יש לך פרה, אני נותן לך כמה מחיר הפרה? 20,000 שקל, קח 20,000 שקל. הפרה זו שלי, סיימתי. לא צריך משיכה, הגבה לו כלום. מי דרבנן? צריך משיכה. טוב, אז אומר הדרישה, היות מדאורייתא מעות קונות,
אז מדאורייתא של מי הבצק? של היהודי. הרי היהודייה שילמה על הבצק לפני, כן? שהנחתום הכין את הבצק. אם כן, היא קנתה כבר את הקמח. הקמח הוא שלה. כשהגוי מגלגל את הבצק, מבחינתי הוא מגלגל בצק של יהודי. זה הסבר אחד. אומר הדרישה עוד הסבר. עוד הסבר אומר, היות והרגילות היא שתמיד היהודיות קונות, יש לנו לשער שהגוי מתכוון, כן, להקנות מראש את הקמח ליהודיה, גם אם היא לא שילמה מראש. בסדר? אלו הם דברי הדרישה. אבל המסד בנימין לא מקבל את הדברים האלה. הוא אומר, הדברים האלה קשים, הם קשים באמת, בדיני חושב משפט הם קשים, כי זה נכון שהם מאוד קנות, אבל מה היא קנתה? אולי קמח כזה, איפה הקמח הזה? הוא התערבב עם קמח אחר. מי אמר שהיא קנתה דווקא את הקמח הזה? יש פה הרבה, אתם מבינים? יש פה הרבה משתנים, כן? הרבה משתנים. לכן אומר המסד בנימין, את המנהג הזה הוא לא כזה ברור. יותר נכון שבמצב כזה שאין פה חיוב חלב, ודאי שבמצב כזה אין לברך, כן? ראוי לבטל מן את זה, אבל השח מביא את שתי הדעות, כי איפה שנהגו ככה, יש להם על מי לסמוך. הייתה לך שאלה, רבי יונה. כן, לפי, לא הבנתי את הדבר השני של הדרישה. מה זה אומר שהגוי מקנה? כן, הכוונה היא ככה, היות והגוי יודע מראש שבעצם תמיד קונים אצלו, הוא מתכוון מראש שאת הקמח הזה, הוא מקנה אותו. אתה שואל איך זה עובד הקניין הזה. כן, זה, יש קניין כזה. יש מושגים של קניינים כאלה, זה נקרא, כמו זכין, כן. זה קצת יותר מורכב, כי לכאורה זכין צריך להיות על ידי מישהו אחר, אבל זה דומה לדין של מכירי כהונה. אתם זוכרים? ראינו את הדין של מכירי כהונה בגיטין. אתם זוכרים את הדין של מכירי כהונה? כן, עטז, יפה, בדיוק, עטז, מכירי כהונה. טוב, לענייננו, אנחנו נשארים עם העיקרון שמה שקובע מה זה? הבעלות. אם הבעלות של האישה היא של הגוי, האישה פטורה, אם הבעלות של האישה של היהודי, האישה חייבת, לא משנה מי מגלגל. עכשיו, מה קורה אם יש לנו גוי צדיק? גוי צדיק, הוא יודע שככה האישה פטורה, אבל הוא רוצה להפריש חלה. הוא שמע שהשכנה היהודיה, היא עושה ככה שירים ומחולות, כל הילדים באים מסביב, היא מפרישה חלה, זה אווירה חבל הזמן, וגם יש ריח טוב בלחם. למה? אומרים לה, כי אנחנו מפרישים חלה. אז היא אומרת, מה, רק ליהודים מותר ליהנות מככה ריח כזה? גם אני רוצה, גם אני אפריש חלה. והיא הפרישה חלה. מה הדין של אותה? מה הדין של אותך? זה נראה לכם מצחיק, נכון? שאני מספר את זה. אני אספר לכם את האמת. אני לא אספר לכם את זה סתם. פעם, לאמא שלי, שתיבדל לחיים טובים, ארוכים ושלום. אמן. כן? הייתה עוזרת. עוזרת מקמרון. לא, מקוט דיבואר. חוף השינב. חוף השינב, בצרפת. יום אחד העוזרת באה ואומרת לאמא שלי, את יודעת, אני חייבת לספר לך. גם אני הפרדתי בין הבשר והחלב בכיורים שלי. אז אמא שלי אמרה לה, לבילה, איך אומרים, טיפשה, אבל את גויה. היא אומרת לה, מה שטוב ליהודים לא טוב לאחרים. ככה, זה היה, אז ממש ככה, יכול להיות גוי ששומע שהיהודי מפריש חלה, היא אומר לעצמו, רק ליהודים? גם אני רוצה להפריש חלה. אז לכן אמרתי, זה גוי צדיק. מה הדין של אותו גוי צדיק? מה הדין? כן, מה הדין של אותה חלה? אז יש לנו גמרא במנחות דף סמר זין. זה גמרא שאנחנו נלמד אותה בעזרת השם בהמשך, בהלכות תרומות ומעשרות, בצורה רצינית, כי זה גמרא מאוד חשובה. אבל הגמרא שמה דנה בשאלה של תרומות ומעשרות, ואגב היא דנה בדין חלה. מה הדין שבאמת גוי שמפריש תרומות הוא
מעשרות, גוי שמפריש, גוי שעשה תרומות ומעשרות, או גוי שעשה חלה. אבל קורבן מגוי אנחנו מקבלים. נכון, הנה הכי נמי, קורבן מגוי אנחנו מקבלים, אבל הדיון פה הוא על חלה, שהוא פטור לגמרי מן הדין. עוד מעט אתה שואל שאלה טובה, עוד מעט נדבר על זה. אז הגמרא אומרת שהאמת היא שבתרומות ומעשרות זה מסובך לעשות הפרשה מגויים. זה מסובך כי אם אנחנו נכנסים לזה, אנחנו ניכנס עם כל מיני תרגילים שהיהודים יעשו עם הגויים. אנחנו מפחדים מכל מיני הרמות, אני לא אכנס לזה עכשיו כי באמת זה נושא בתרומות ומעשרות. אבל בתרומות ומעשרות יש לנו בעיה עם תרומות ומעשרות של גוי. ולכן, אם הגוי יפריש, אנחנו לא נפתור את זה. כדי לא לתת פתח לתרגילים בתרומות ומעשרות בין יהודים לבין גוי. אבל בחלה אין לנו בעיה. אנחנו נגיד שהיות ומן הדין גוי שיפריש חלה, אין חלתו חלה, כי הוא לא מצווה על מצוות חלה, ממילא, גם אם הגוי בא ואומר, הרי זו חלה, אנחנו אומרים לו, חזק וברוך, אבל גויים פטורים ממצוות חלה. ואין לנו שום חשש של תקלה, אין לנו שום חשש שיהודים יעשו תרגילים עם גויים, למה? כי אם באמת יהודי רוצה להיפטר מחלה, יש לו דרך מאוד מאוד פשוטה. מה הדרך הפשוטה? הוא לא עושה כשיעור. היות ויש לו דרך פשוטה, אנחנו לא חוששים שיהודים יעשו תרגילים להגיד, תשמע, הבצק הוא של הגוי, אני מקנה לגוי, וככה אני פותר אותו. אם הוא רוצה לפתור את הבצק, יש לו דרך הרבה יותר פשוטה. הוא עושה את זה בבית לבד, עושים פחות, זה אותו דבר. אם מדובר על עבריין, זה לא משנה עבריין ככה או עבריין ככה. אם בן אדם רוצה להיות, הוא לא רוצה, הוא רוצה להפקיע את המצוות, יש לו דרך פשוטה, לא עבריינית. לא, זה עברייני, אבל בלי שקר הכוונה. בלי לשקר, בלי להערים. כן, בדיוק. הוא יכול לעשות את זה בצורה, איך אומרים, בלי להתאפס בבית המשפט. מה? לא משנה, לא, שיעור 48. 24. טוב, עכשיו, אז אומרת לנו הגמרא, היות ובחלה הוא יכול להיפטר, אנחנו לא חוששים לתרגילים, ולכן גוי שיפריש מבחינתנו, הוא פטור, ואנחנו מודיעים לו בצורה חגיגית, זה בסדר גמור, זה מותר להכיל הדבר הזה, תראה, ואני אוכל. למרות שזה, שקראת לזה חלה, כי זה לא חלה. זה דברי הגמרא במנחות דף סמך זין. עכשיו, לעניין תרומות ומעשרות, אנחנו מצאנו בגמרא בערכין, דף וו, שגוי שאמר שהוא תורם תרומה, אנחנו צריכים לחקור למה הוא התכוון המשורר. האם הוא התכוון לתרום תרומה כמו שהיהודים תורמים תרומה? או שהוא התכוון לתרום תרומה לבדק הבית? כלומר, להקדיש. לא לקיים מצוות תרומה, אלא להקדיש חלק מהתבואה לשמיים. גוי יכול להקדיש. כן? גוי יכול להקדיש. קראנו בפרשה לפני שתי פרשיות, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, כן? ככה משה אמר לפרעה, תקדיש. שלמה המלך בספר מלכים, הוא מתפלל שגם הגוי שיביא קורבן, אתה תקבל אותו ברצון. גוי יכול להקדיש, יפרה ורמיז, או הקדישה, כן? אמו של שבור מלכה, אמו של מלך פרס, הקדישה, כל מיני דברים. אז אפשר להקדיש. אפשר. אז למה מצאנו את זה בתרומה? למה לא מוצאים את זה בחלה? למה אם בחלה הגוי אומר, הרי זה חלה, לא נשאל אותו, אולי התכוונת להקדיש? זו שאלה שואל אותה בית יוסף. והבית יוסף עונה, תראה, בתרומה, כמו שאמרנו, עולה מהגמרא שכשגוי מפריש תרומה, התרומה שלו היא תרומה. היות והתרומה שלו היא תרומה, כלומר זה ודאי אסור לישראל, אז אנחנו שואלים, רגע, בדיוק למה התכוון המשורר? ככה או ככה. אבל בחלה באופן כללי,
חלתו אינה חלה. לכן אנחנו לא מתחילים איך אומרים, להגיד כולי אי, ואולי אולי הוא התכוון להקדש. הנה חינמי, יבוא הגוי ויגיד לנו, תראה, הקדשתי את החלה הזאת לבדק הבית, הדין יהיה שזה יהיה הקדש. זה לא יהיה חלה, זה יהיה הקדש. אבל אם הוא אומר לנו, הרי זה חלה, אנחנו אומרים חזק וברוך, כן? זה בסדר גמור. החלה אמורה ללכת לכהן, לא ללכת. כן, נכון. לכן אמרתי, בתרומה, בגלל שבלאו הכי זה אסור לנו באכילה, אז אנחנו שואלים, למה התכוון המשורר? כן? בחלה זה לא אסור באכילה, כאילו אנחנו, אז להגיד אולי הוא מתכוון להקדש, זה אנחנו לא אומרים, במילים אחרות. אנחנו אומרים אולי הוא מתכוון להקדש, כאשר בלאו הכי זה אסור. אבל אם זה מלכתחילה זה לא אסור, אנחנו לא מתחילים להמציא ספקות רחוקים. עד כאן סעיף א'. סעיף ב', עיסת השותפין חייבת. גמרא בחולין דף קוף למדה, כתוב ראשית עריסותיכם, כן, עריסותיכם, גם של שותפין. יש מצוות בתורה שאי אפשר לעשות אותן בשותפים, כן, אבל יש מצוות שאפשר לעשות אותן בשותפים. האכלה זה מהמצוות שאפשר לעשות אותן בשותפים. עכשיו כמובן, כבר ראינו בסימן שין כפוו שהדין הזה תלוי במחלוקת הפוסקים, מחלוקת הרמב״ם והסמג, שהרי כששותפים עושים חלה, למה כוונתם? אם כוונתם לכאורה היא להתחלק, כלומר הם עושים בצק ביחד ואז הם מחלקים את זה, ואז זה תלוי בשאלה מה הדין של עיסה שעשויה להתחלק. כזכור, שיטת הרמב״ם, שאם בן אדם מתכוון לחלק את העיסה בעודה בצק, מה הדין? פטור מחלה. אם הוא מתכוון לחלק את העיסה אחרי שנהיית לחם, מה הדין? חייב בחלה. לכן, מתי נאמר הדין הזה שהשותפים חייבים בחלה? כאשר הם מחלקים ביניהם רק אחרי האפייה. אם הם מחלקים בשעת אחרי הבצק, מה אנחנו נגיד? זה עיסה שמיועדת לחלוקה, היא פטורה. כתוב פה חייב, חייב כן, כי מדובר פה בעיסה שמיועדת לחלוקה מתי? אחרי האפייה. זה לפי דעת הרמב״ם. אבל אני מזכיר לכם דעת הסמג. הסמג טען שמה? שמה זה עיסה עשויה להתחלק שהיא פטורה? גם הוא מתכוון לחלק אותה בהודעה לחם, אחרי האפייה. לפי שיטת הסמג, מהרגע שרוצים לחלק, מה הדין של הבצק? פטור. אם כן, איך הוא יסביר את הסעיף הזה? שתי אופנים. או שמדובר שהם לא מתכוונים לחלק את הבצק לאחר האפייה, אלא הם אוכלים באמת ביחד. או שמדובר שבעיסה הזאת יש שיעור חלה לכל אחד משניהם, וגם כשמחלקים נשאר לכל אחד שיעור חלה. מה? עכשיו למעשה לא פסקו את הסמג, אנחנו פוסקים כמו הרמב״ם, כן? ואז עיסת השותפין שחייבת זה מתי? כשמחלקים אותה ביותר לחם. סעיף ג', ישראל שהוא שותף עם הגוי, אם אין בחלק הישראל כשיעור פטורה, ואם יש בה כשיעור חייבת, ויכול להפריש מיני ובי. טוב. במשנה, בחלה, פרק ג' משנה, כתוב. קודם כל נגיד על מה מדובר, נסביר על מה מדובר. מצוי הוא בין בארץ, בין בחוצה לארץ, מאפייה, בבעלות משותפת של יהודי וגוי. מה ההשלכות של זה לעניין חיוב הפרשת חלה? כן? יכול להיות גם שני שכנים, יהודי וגוי. זה פחות מצוי. אבל בעלות משותפת, ודאי שבחוץ על הארץ זה דבר מצוי, וגם בארץ זה דבר שקורה. ששותפות, כן? שני אנשים, שלושה אנשים שותפים בעסק.
עכשיו, מה קורה בעצם במצבים האלה של שותפות של יהודי וגוי? איך אנחנו דנים בהלכות חלה? אז מה כתוב במשנה? במשנה בפרק ג' משנה כתוב ככה: העושה עיסה עם הגוי, אם אין בשל ישראל כשיעור חלה, פטורה מן החלה. משמע שאם יש בשל ישראל כשיעור חלה, חייבת בחלה. אם כן, יש לנו פה כתוב שאם יש לנו עיסה משותפת של יהודי וגוי, אם החלק של הישראל הוא מעל מ"ג ביצים וחומש, העיסה הזאת חייבת בחלה. זה המשנה. בגמרא בחולין, דף קל"ה עמוד ב', עולה מהגמרא שעיסה שהיא בשותפות היהודי והגוי, הרי היא פטורה מן החלה. ככה עולה מהגמרא. והשאלה, מה היחס בין המשנה לבין הגמרא? אנחנו מצאנו בזה מחלוקת ראשונים. מה? רגע, רגע, זה השולחן ערוך, אני עדיין לא הגעתי לשולחן ערוך. אתה צודק, זו שאלה מצוינת, אבל עוד מעט נגיע קודם כל להבין על מה מדובר. עכשיו, ספר התרומה, אומר, אני אסביר לך, איך לחלק בין המשנה לבין הגמרא. יש לנו שני סוגים של שותפות. למעשה יש לנו הרבה יותר משני סוגים של שותפות, אבל הוא דן בשני סוגים שונים של שותפות. יש מצב אחד, שאנחנו מלכתחילה שמנו כסף בארנק ביחד, ועם הכסף המשותף, אנחנו הולכים וקונים קמח. הקמח הזה שהוא נקנה בכסף משותף, מבחינה ממונית, מה הגדרתו? הגדרתו הוא שכל גרגיר של קמח הוא ששניהם. ששניהם לפי אחוזי השותפות שהם קבעו ביניהם. זה אפשרות אחת של שותפים. אפשרות שנייה של שותפים. ההוא הביא 50 קילו קמח. חברו הביא 50 קילו קמח. שניהם שמים 50-50 בתוך המערבל ומכינים את הבצק. למה? הוא יש לו קומבינה להכין, לקבל 50 קילו בזול פה, והוא 50 קילו בזול פה. אבל למעשה כל אחד מהם הביא 50 קילו שלו. מה הגדר הממונית של הקמח הזה? כל גרגיר, יש לו עליו דגל מתנוסס, אני של יעקב, והשני אני של אחמד. הגרגיר הבודד הוא או של יעקב או של אחמד. לא כמו במקרה הקודם, שהגרגיר הבודד הוא של שניהם ביחד. אומר הספר התרומה, ההגדרה הממונית הזאת של השותפות משפיעה היא על הלכות חלה. דהיינו, כשהגמרא אמרה שבחולין שעיסת הגוי והיהודי פטורה, אני אסביר לך על מה מדובר. מדובר באופן השותפות שכל גרגיר הוא של היהודי והגוי. היות וכל גרגיר הוא של היהודי והגוי, אז אל תגיד לי שיש פה שיעור של היהודי. כי בכל גרגיר הגוי אומר, רגע, מה חלה? מה פתאום חלה? אני פטור. אז כל גרגיר שרוצה לזעוק שהוא חייב, אוטומטית יוצא כל שני ואומר, רגע, מה פתאום חייב? מי אמר שאתה של היהודי? אנחנו שותפים פה. ולכן מה קורה לבצק כזה, אומר בספר התרומה? לא משנה מה גודלו, לא משנה 100 טון, הבצק הזה הוא פטור. כי יד הגוי תקועה באמצע. זה... של החצאים של היהודים. אבל אין מה זה חצאים. זה לא חצי-חצי. זה בעצם כל גרגיר הוא של שניהם. לכן אמרתי, כשהוא רוצה להרים את הדגל של היעקב, כן, הוא נותן לו בוקס ומרים את הדגל של האחמד. זה לא יכול להיות. זה נקרא יד הגוי תקועה באמצע. ככה מבין ספר התרומה. מה? נכון, ראינו בעולה שיש כמה אופנים של שותפות. הנה חינם, אם יש שותפות כזאת שבעצם מתחילה הכל של שניהם, זה בעיה. זה דעת ספר התרומה. רגע, שנייה, רק נחלק.
זה באופן הזה של השותפות. אבל אם הוא הביא 50 קילו עם צבע כחול לבן, והוא הביא 50 קילו עם צבע... לא מכיר את הצבע השני. עכשיו, כן, אז זה בלי צבע, אז מה קורה עכשיו? אני מערבב את הכל, ההוא מרים דגל ישראל, כל הגרגירים מרימים דגל ישראל, יש לי פה שיעור של חלה, חייב. על זה דיברה משנה בחולין. קל וחומר, שאם אני מערבב, אם אז זה דבר בחלה, כן. קל וחומר, שאם היהודי מביא 50 קילו בצק מוכן, והגוי מביא 50 קילו בצק מוכן, ומערבבים את הבצקים, לא, שיהיה חייב. למה יהיה חייב? למה יהיה חייב? כי הזה של היהודי יש לו דגל, ברור, דגל ישראל. אנחנו תמיד מנצחים. לא, זה תלוי, מה? בסדר? זה ספר, רגע, שנייה, זה שיטת ספר התרומה. אבל הרב, בשותפות אחרת, שותפות שהם לקחו בהקפה. זה לא שייך, לא. זה לא שהדור ליהודי, לא, הוא לקח את זה בהקפה, זה שייך לאדם שלישי, עד שהם יצאו מזה את הרווחים, והם, אלא שהם השותפות שלהם, זה ברווחים. רגע, שנייה, אבל מה זה שותפות בהקפה? צריך לקנות את הקמח. לא, הוא לוקח בהקפה, הם לוקחים שתיהם ביחד. זה לא משנה, מהרגע שהם משכו את הקמח, הוא של שניהם. ברגע שהם משכו אותו? הם קונים במשיכה. אמרנו, הקניין בדרך כלל זה במשיכה. כן? גם כשאתה, לכן כל מה שקורה, נגיד בשוק הזה, אתה משלם בהקפה, זה לא משנה. כי מהרגע שאתה משכת זה שלך. כן? מהרגע שאתה משכת זה שלך. אתה חייב כסף. זה חוב. בסדר? אבל הקניין כבר נעשה. טוב, לענייננו, זה הבנת ספר התרומה. אתם מבינים שלפי ספר התרומה, אם יש יהודי וגוי שבעלי מאפייה ביחד, המאפייה פתורה. כי יד הגוי, באמצע. עכשיו זה? כמו חצי בן פורין? כן, דוגמה. זה לא תלוי באחוזי שותפות. מה? זה לא תלוי, כי גם אם זה 10% שותפות, ה-10% הזה הוא דוחק, אומר, רגע, שנייה, למה אתה אמרת שאתה מרים דגל ישראל? אני פה. טוב, רגע, זה ספר התרומה, אבל, רוב הראשונים לא כתבו כמו ספר התרומה, תסתכלו בבח, הוא אומר סתימת רוב הראשונים, הראש והרש ואחרים, לא משמע ככה. למה? כי גם הראש והרש על המשנה, בחלה, שאלו, מה עם הגמרא בחולין? והם אמרו, הגמרא בחולין, מדובר שאין שם שיעור ליהודי. כלומר, הם אמרו, רק המשנה בחלה להלכה. הגמרא בחולין, אני מיישר אותה עם המשנה בחלה, והשאלה היחידה זה אם יש שיעור ליהודי או אין שיעור ליהודי. דהיינו, מבחינת הראש, יש שיעור ליהודי, חייב. לא משנה איך אני אגדיר את השותפות. ולכן, לפי הראש, מאפייה של בעלות יהודית וגוי ביחד, 50%, 50%, לא משנה. אני אשאל מה השאלה שאני אשאל, רגע, האם בבצק יש שיעור ליהודים? לכן, שימו לב, אם יעשו בצקים קטנים, יכול להיות שיהיה פה בעיה, יכול להיות שיהיה פתוח, כי אין בהתחלה, בחלקו של היהודי, אין שיעור. אבל בדרך כלל בתעשייה עושים בצקים גדולים, ואז מסתבר שיש, בחלקו של היהודי, יש שיעור. עד כאן דברי הראש. אלא שהראש מוסיף נקודה. הראש אומר, במקרה שתערוב את יהודי וגוי, ויש שיעור של חלה בחלקו של היהודי, אפשר להפריש מיני ובי. כלומר, אפשר להפריש חתיכה מהבצק, והכל בסדר. שולחן ערוך, מי פסק רבותיי? הוא פסק את דברי הראש, לכן הפתרון למאפיות לשתף גוי ב-5% לא רלוונטי. עכשיו, מה שנשאר לנו זה השאלה של ההפרשה מיני ובי.
ובהפרשה מיני ובה, פה יש לנו בעיה אחרת. איך אפשר להפריש מיני ובה? הרי, כן, אני צריך לשאול את הגרגירים האלה, של מי אתה? עלינו או לצרינו, כן? מי שלנו או של השני? מה הדין בזה? אז אגרא, העיר, אגרא העיר, הוא אומר, מה זה הפרשה מיני ובה? מה פתאום הפרשה מיני ובה? הרי קיים עלן שאין בילה אלא בשמן ויין. כלומר, כן, בילה, הכוונה בנוזלים. רק בנוזלים יש בילה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הנה, זה פעם ראשונה שאני שותה אותו קצת חם. עכשיו, אז בנוזלים יש בילה. אז אם יש תערובת של נוזלים, יין, שתי יינות, שני שמנים, בסדר, אין בעיה. אתה לוקח, בכל מה שתיקח, יש תמיד יהיה חלק. אבל מהרגע שיש פה תערובות, ההוא הביא 50 קילו קמח. ההוא הביא 50 קילו קמח. הרבבנו. תגיד לי, המערבל זה 100% לכל מילימטר יש לך בדיוק אותה כמות של זה ושל זה? לא. אתה לקחת כלשהו, אולי כל הכלשהו שלקחת, ביש מזל כמוך, נפלת על חלקו של הגוי. לכן אומר הגרא, תראה, אני רואה רק דבר אחד שאפשר הפרשה מנעובה. אם הם שותפים בעסק והם קנו את הקמח בשותפות. שהרי אם הם קונים את הקמח בשותפות, מה קורה? כל גרגיר קמח צבוע גם כחול לבן, גם הצבע השני. או לכן, מהרגע שתיקח אפילו גרגיר אחד בודד, אני אגיד, הנה, יש פה חלק של היהודי. אבל אם כל אחד הביא קמח, כל שכן אם כל אחד הביא בצק, אין דבר כזה להפריש מיני ובה. במצב כזה, מה אני אצטרך לעשות? נגיד לענייננו, ההוא הביא 50 קילו קמח. ההוא הביא 50 קילו קמח, איך אני מפריש? 50 קילו ומשהו. כדי להיות בטוח שיש לי משהו פה מהיהודים. ככה הוא פוסק. ככה פוסק אגרא. אני אחדד את זה, עוד שנייה. ככה פוסק אגרא, כי הוא הולך עם העיקרון שמה? אין בילה אלא בשמן ויין. אינה חינמי, זה לא פשט הראש. הפשט הראש מדבר על קמחים, ולכן בספר הלת לחם הוא אומר, פשט הראש הוא שיש בילה בקמח. קמח נחשב כדבר לח. דהיינו, אנחנו יודעים שקמח זה לא לח, אלא קמח זה גרגירים קטנים. אבל קמח שהוא גרגירים קטנים, כשאתה מכניס קמח, הרבה קמח למערבל, ואתה מערבב, איך אומרים, סביב להניח שזה לא פיזור, איך אומרים, מלא על מלא. אבל הערבוב הוא ממש משמעותי, כי הגרגירים ממש קטנים, לא מדובר על פירות גדולים, מדובר על גרגירים של מיקרומטרים, אתה מערבב, בסוף מסתבר שבכל גרגיר שתיקח, יש שם משהו של הישראל. ככה פשט הראש, שבעצם קמח נחשב כדבר לך. אבל מה יהיה עם בצקים? ההוא הביא בצק וההוא הביא בצק? זה לא. זה לא. וזה באמת, אין בזה בילה, כמו שמצאנו במצאתי כתוב שמובא בבית יוסף. הבית יוסף הרי מביא מצאתי כתוב, שאם יש תערובת איסורת מהדין, אתה לא יכול להפריש מיני ובה, כי אין בילה באיסורת. ככה כתב אכלת לחם. דעקה, זה לא פשט השולחן ערוך. ולמה זה לא פשט השולחן ערוך? כי אני מזכיר לכם מה שכולכם יודעים, ואני בטוח שזה עומד לכם על הלשון. רגע, למדנו בסימן שין כף דלת,
סעיף יוד א', לגרבי השאור של הגוי שאני שם אותו בעיסה, שמה פסק מרן השולחן ערוך? שאני מפריש מיניה ובי. אמנם כולם שם יקשו, רגע, אין בילה, אין בילה, אבל מרן פוסק שיש בילה. יתרה מזו, שם אני מזכיר לכם, נחלקו השח והתז. האם אנחנו אומרים, האם דווקא לגבי שאור ובצק אני אומר אין בילה, או בצק ובצק? ובעצם אנחנו מוצאים שם בעצם גם אחרונים, לא רק השולחן ערוך, אלא גם אחרונים שמבינים שבצק ובצק יש בילה. דיינו, הוא הביא בצק, הוא הביא בצק, אתה מכניס למערבל, כן, הבצקים מתערבבים. כך דעת מרן השולחן ערוך. נמצא שמרן כפשוטו, כלומר, מרן באמת לא חילק שום חילוק. למה הוא לא חילק שום חילוק? כי מבחינתו אין שום חילוק. אתה תמיד יכול להפריש מיני ובי, כי אני מניח שיש בילה גם במצבים האלה. מתי לא יהיה בילה למרן? אם אני לוקח פירות, כלומר יחידות נפרדות, אני מערבב ביניהם, אני אגיד לך, אתה לא מגיע לערבוב מלא. אבל אם אני לוקח קמחים, או אפילו לא לוקח עיסה ולש את הכל ביחד, יגיע לי ערבוב מלא, או גם אם זה לא מלא 100%, אפשר להניח שזה כמעט מלא, ולהפריש מיני ובי. סליחה? אז אמרנו שמה, את הנקודה להפריש מכמה מקומות, זה מנהג, אמרנו אנשים בצפון אפריקה, אבל אמרנו, זה כדי לצאת את הדעות המחמירות, כי לפי מרן, אתה זוכר, הוא פוסק כמו רבנו פרץ, ששאור של גויים בעיסה, כן? אני אומר, יש בילה. אני אומר, יש בילה. ואני יכול להפריש כל שיעור, ולהניח שיש פה חלק היהודי. בסדר? יפה, לכן שימו לב, מרן כפשוטו. אבל, יש חולקים. תראו, עכשיו, למעשה, במציאות, כן, זה נדיר שאנשים מערבבים בצקים, כן? יותר מצוי אולי שערבבו קמחים, זה יכול להיות, עושים הפחשת חלה המונית. אז השכנה הגויה אמרה, מה זאת אומרת? שמעתי שמחלקים שם ברכות, היא הביאה את הקמח שלה. אחרי שעשו זה, התברך שהיא לא יהודיה בכלל. כן? היא שמה כיסוי ראש והכל, אבל היא בכלל לא יהודיה. אז יש לנו פה שאלה, טוב, זה אולי, כן? אבל מה שנקרא בתעשייה, בדרך כלל לא מביאים את הקמח, אלא קונים את הקמח בשותפות, בסדר? אבל זה הדינים השונים שצריכים לעיין בהם כאן. אם קנו חיטים, לא, זה אין בעיה, כי כשאתה קונה ביחד את החיטים, אז החיטים הם של 50-50, רק כשאתה טוחן אותם זה 50-50. אתה שואל אם הוא יביא 50 קילו חיטים והוא יביא 50 קילו חיטים, אבל טוחנים את זה. אז מהרגעים שטוחנים את זה, יש בילה בלח. לפי הראש, לפי מרן, אפילו בצק יש בילה. בסדר? כן. למה לא חוששים שהחלק של הישראל לא מתבטל? יפה, אתה שואל שאלה מצוינת. האם יש פה דיני ביטול? כן, הפשט של מרן שאין ביטול. אתה רואה? כי מרן לא חילק. נכון? מרן לא חילק. באמת, אכלת לחם הוא דן בדיני ביטול. יש גם המצאתי כתוב שמופיע בבית יוסף, דן בדיני ביטול, אבל השולחן ערוך לא הזכיר את הביטול. בפשטות הסיבה היא שלא שייך דיני ביטול בדברים הללו. כן? למה לא שייך דיני ביטול בדברים הללו? כי אני בעלים, אתה לא יכול לבטל את הבעלות שלי. הרי דיני עיסה, דיני החיוב פה הם תלויים בבעלות. אז זה שאני בעלים ב2% מהעסק. אז זה אומר שאתה יכול לקחת את ה-100%, כי אני בעלים רק על 2%. וחלקי בטל בחלק שלך, זה לא שייך. נכון? זה בדיוק הנקודה של שותפות. לא משנה באיזה אחוזים. החלק שלי הוא לא בטל לחלק שלך, החלק שלי עומד לעצמו. לכן באופן מהותי לא שייכים פה דיני ביטול, אם כי ראית שמצאתי כתוב כתב את זה, ועוד, ואכלת לחם, אבל פשוט שולחן ערוך לא ככה.
אפשר לשכון ארוך לא ככה. כן, כי באיסור והיתר הדיון הוא לא מצד הבעלות, אלא מצד מעבר טעם. ומעבר טעם זה דבר שהוא מציאותי, זה לא דבר משפטי. לא, אני מדבר בדאורייתא. לא משנה בדאורייתא בדרבנן. הכל תלוי במעבר טעם באיסור והיתר. מעברי טעם, בסדר? זה לא שייך לבעלות משפטית. אבל פה דין ההאכלה הוא תלוי בבעלות משפטית. לכן, בדיני ממונות לא שייך ביטול. בסדר? זה... זאת אומרת, הגוי יכול לקבל את החלק שלו. זה לא מתבטא, הבעלות שלו... ודאי, לא, אבל הוא דן מצד האיסור והיתר. אז זה בדיוק, אתה לא יכול, כי מהרגע שהתבשל ביחד, יש פה מעבר טעם, זה אסור. המתבשל ומותר, אתה אין לו משהו שלו, ברור. ברור, זה לא שייך לומר, זה התבטל, אז זה שלי. ברור, נכון? הנה הכי נמי. ברור. טוב, עכשיו רבותיי, עוד דין שמופיע פה, שלא מופיע פה. וזו שאלה למה הוא לא מופיע פה. יש לנו גמרא בדין מה שנקרא איסת ארנונה. איסת ארנונה הכוונה, היו פעם כל מיני מיסים, גם היום יש הרבה מיסים, אבל פעם היו מיסים שונים, צורה שונה. לא היו לוקחים מע"מ או מס הכנסה, אלא היה מס על גולגולת, מס על קרקעות, מס על המלח, היה מס שמס ארנונה. הכוונה, יש לך חיילות המלך, צריך להחזיק את החיילות, את החיילים של המלך. אז מה עושים? כן? כשהחיילים חונים, הגדוד חונה ליד עיר פלונית, תושבי העיר חייבים לתת, כל מי שמכין בצק, הוא נותן 50% מהלחם, מביא חם וטרי לחיילים. אין הספקה מהקו הלוגיסטי. ההספקה היא תמיד הספקה מקומית. מה קורה לעיסה כזאת שבעצם היא עיסת ארנונה? אז הגמרא אומרת שעיסת ארנונה היא חייבת מצד מראית העין. ככה כתוב בגמרא בפסחים, עיסת ארנונה חייבת מצד מראית העין. שואל הירושלמי, רגע, למה עיסת ארנונה חייבת מצד מראית העין? ועיסה בשותפות של יהודי וגוי פתורה. הרי גם עיסת ארנונה זה עיסה שבשותפות יהודי וגוי. וגם עיסה שבשותפות יהודי וגוי זה עיסה בשותפות יהודי וגוי. אז מה ההבדל? אומר הירושלמי, נגיד לך. יכול להיות שהחייל בסוף, כן, יקבל פקודה, רבותיי יתערבו לעיר הבא. ובסוף היהודי ישמור לעצמו את כל המחלות. אבל כששותפות יהודי וגוי, הוא רשום לו בטאבו את ה-50% שלו, כן? הוא לא הולך לשום מקום, זה שלו מבחינה משפטית. לכן, בזה לא שייך מראית העין. עכשיו, הערה. על מה מדובר? על מה מדובר פה? למה אתה מדבר על מראית העין? הרי שותפות של יהודי וגוי זה לא מראית העין, זה... זה חובה גמורה. אז הספר התרומה שמבין ששותפות באחוזים זה באמת פטור מן הדין, מה הוא מסביר? גם פה זה מבחינתי שותפות באחוזים פטור מן הדין, חייב רק מצד מראית העין. אבל שאר הראשונים יגידו לך לא, אלא מה הכוונה? שותפות באחוזים זה חייב מן הדין. למה פה זה פטור? מדובר פה שהוא עשה עיסה קטנה. ומתי שותפות יהודי וגוי חייבת? כשיש ליהודי שיעור. אבל אם אין לחלקו של היהודי שיעור, פטור. אם זה עיסת ארנונה, חייב מצד מראית העין. דיינו, הוא הכין 2 קילו. 2 קילו, אם אני חלק 50-50, כמה מגיע לו? קילו. אין לו שיעור.
אבל מצד מראית העין, אני מחייב, למה? כי יכול להיות שבסוף הוא יאכל את השתי קילו. כי הגוי הזה, מה הוא יעשה? ילך. לכן פה אני אמרתי, הוא חייב. הרואים, הוא לא משנה. אנשים רואים שהוא מכין בצק גדול, והוא לא מפריש חלה. מה קרה? למה אתה לא מפריש חלה? אז הוא אומר, תראה, אני שותף עם גוי. בסדר. אומר הארנונה, אומר הארנונה. מה הארנונה? אתה לא שמעת, הם הולכים עכשיו. כן, על מי אתה עובד? בסדר? לכן, מצד מראית העין חייב. בסדר? ברור? טוב, נפלא ממש, נכון? מה השאלה הגדולה? למה שולחן ערוך לא הביא את זה? שאלה גדולה וענקית. יש עוד שאלה על עוד מישהו שהוא לא הביא את זה. הרמב״ם. גם הרמב״ם לא הביא את הדין הזה של ארנונה. ויש לשאול למה הם לא הביאו את הדין הזה של ארנונה. עכשיו, אני לא אענה לשאלה הזאת עכשיו. אני משאיר את המתח. כן? אני לא אענה לשאלה הזאת. אני רק רוצה לחדד, כי זה חשוב להתחדד בדבר הזה. רבותיי, תנו לי שלושה מקומות שראינו את הדין הזה של מראית העין. לא, אני מדבר בהלכות חלה. שלושה מקומות. בהלכות חלה. שלושה מקומות מראית העין. קמח ישר מנדש. חוסמי. לא, זה לא מראית העין. קמח המתולה. או, קמח המתולה. נכון? קמח הנגוע במלבין, שהוא חייב מצד מראית העין. הרי הוא לא ראוי לאכילה, לכן זה לא חלה לאכילה. אבל עדיין אני מחייב אותו מצד מראית העין. עיסת הכלבים מצד מראית העין. מקרה שלישי, ארנונה. בסדר? תזכרו. שלושת המקרים האלה, בעזרת השם, בהמשך, נסביר את הרמב״ם ואת מרן, בעזרת השם, בלי נדר. בסדר? כשאמרנו שבקיד על הראש, יש בעיסת ארנונה, הוא חייב... מצד מראית העין. מצד מראית העין. כלומר, מדובר באיזה מצב? שאין פה שיעור חלל היהודי. אם יש פה שיעור חלל היהודי, הוא עשה בצק של 5 קילו, אז הוא חייב מן הדין, לא מצד מראית העין. הוא עשה בצק של 2 קילו, הוא חייב מצד מראית העין. למה זה לא כמו הנחתום של סלף הדין? הרי בשני המצבים יש חשש שם יישאר אצלו. זה דומה, רק פה... הנחתום כאן בעיקר הדין. לא, אבל זה לא אותו דבר, כי פה זה מס שהוא חייב מן הדין. הנחתום, הוא מכין לעצמו, זה בעלותו הגמורה. פה בעצם זה מיסים שאתה חייב. זה גם בעלות הגמורה. לא, לכן אני מסביר. זה לא בדיוק, זה לא נכון, זה לא בעלות הגמורה. פה אנחנו מבינים שהמס הוא לא בעלות גמורה. המס הוא בעצם, הוא בעלות גמורה של המלך. השותף הכי גדול שלך זה המס הכנסה, כידוע. כן? עכשיו, הוא שותף. למה הוא שותף? כי הוא בכלל לא שואל אותך, הוא לוקח. הוא לוקח, כן? זאת אומרת, זה בעלות גמורה. המלך, כן, הוא לא שואל, אתה רוצה, לא רוצה. החיילים עוברים, דופקים בדלת, מריחים לחם, לוקחים. זה שלהם. בסדר? לכן זה לא דומה לנחתום. הנחתום הוא שלו. הוא יכול להגיד, אני לא מוכר. אתה לא יכול להגיד, אני לא נותן לחיילים. אין דבר כזה. אתה חייב לתת. לכן, מבחינה ממונית, אני מתייחס לבצק הזה בבעלות 50-50, למרות שאתה הבאת את כל הקמח. כי הקמח הזה הוא 50% של המדינה. סיימנו. בסדר? בדיוק. הארנונה? זה היה נהוג בכל מיני מדינות, עד לא מזמן. כן? עד לא מזמן. צריך להבין. ברור, זה היה נהוג עד לא מזמן, זאת אומרת עד לפני 100 שנה. כי צריך להבין. איך אתה עושה אספקה של חיילים? אתה שואל החיילים מאות קילומטרים, אתה עושה אספקה. טוב, אחר כך אמרתי לכם, יש לי חידוש גדול לספר לכם, אבל לא עכשיו, כי יש לנו עוד הרבה עבודה. עכשיו... אבל מלך ישראל אין... זה חייב, נכון? מה? אם זה מלך ישראל... זה גם מלך ישראל, יכול להטיל מס כזה, אין בעיה. לא, אני אומר, אין בעיה, אבל כאילו, אז הוא מחייב... מחייב, זה דינה דמלכותא דינה, רבותיי. זה מצד דינה דמלכותא דינה. זה דיני המלכויות, זה מקובל בכל המדינות, בכל המלכויות. המלך גוזר, רבותיי, כך וכך אחוזים לחיילים. פעם זה נופל פה, פעם נופל פה, פעם נופל פה. שאלה,
סיימנו. או, עכשיו רבותיי, שימו לב. מה עם הברכה? מה עם הברכה? על דבר שהוא מצד מראית העין, כבר דיברנו בזה, אתם זוכרים? מחלוקת. הרשב"א אומר שמברכים, הר"ן אומר שלא מברכים. איפה מצאנו את המחלוקת הזאת? בבן פקועה, כן? הרשב"א אומר מברכים, הר"ן אומר לא מברכים. עכשיו, פה בדרכי משה, על הדין של הארנונה, הוא מביא את הרשב"א, שאומר שמברכים מצד מראית העין, בהגאות על הטור, הוא כותב, ראה בבן פקועה, מחלוקת רשב"א ורן, ולכן הכלל הגדול אומר, ספק ברכות להקל. אבל הוא מקבל הבצק, הערבוב, אני עצרתי שם, אז הפרי שם, כותב בשין כף ד', סעיף קטן ד', שבין אם אתה מערב את הקמח, בין אם אתה מערב את העיסות, משמע כמו מרן, לא כמו הגרב. זה מה שהערתי. זה מה ש... לא צריך פרישה, זה מרן. מרן בעצמו. והבאתי שזה מחלוקת תז ושח שמה. כן? על הדרישה. בסדר. כן. עוד פעם? לא לפי ספר התרומה. זה דווקא כשיש שתי קילו, או מספיק אפילו בקילו, שאין בכלל חילוק. לא, ודאי, אם הבצק הוא קטן, לא שייך מראית העין. הוא פטור למה מראית העין. לא, אבל זה לא משנה, בוא נגיד שאין להם לדעת, אבל רואים קילו, קילו אין חיוב חלה בשום מקרה. אנחנו לא מחייבים הפרשה על קילו בצק מצד מראית העין, אלא פה יש פה שני קילו. לכל אחד מגיע קילו, אני אומר, רגע, שנייה, למה אתה מספר לי שאתה הולך לתת את זה לארנונה? מי אמר? לכן יש פה מראית העין. לא, כי למה לשאול? כי בתרומות הספר התרומות, אין שם מלכתחילה. נכון, אבל הספר התרומה ודאי שהוא מדבר גם במצב כזה שיש פה שיעור חלה. כי אם אין פה שיעור חלה, ברור שזה פתור. החידוש בספר התרומה זה, גם כשיש שיעור חלה, הוא... פטור, וגם אם יש שיעור חלל היהודי לבד, הוא פטור, כי בכל גרגיר זה של הגוי, כן? אבל לפי רוב הראשונים, מתי אני גוזר על מראית העין? כאשר יש לי שיעור חלה בצירוף הגוי, ואין לי חיוב חלה לבד. אם יש לי חיוב חלה לבד, חייב מן הדין. יש לי חיוב חלה בצירוף הגוי, חייב ביצוד מראית עין. אין חיוב חלה אפילו בצירוף הגוי. פטור, כי אין פה... בסדר? זה נכון שזה לא כתוב בשולחן ערוך, אני יודע, אבל זה... זה הסברה של הדינים. בהלכות חנוכה, אומרים שאם יש לו שני פתחים בחצר, צריך להגיד ב... נכון, זה גם חלק מהדיון שם לגבי מראית העין, האם מברכים. נכון, זה עוד... גם שם נחלקו. גם שם נחלקו. לא, גם שם נחלקו. בכל המקומות האלה יש מחלוקות. ולכן בכל המקומות האלה בסוף זה... סבל. איפה הר"ן הזה מופיע? מה? איפה הר"ן הזה? על מה? של המראית העין שפתחו לה. בן פקועה. זה בן פקועה, אם אני... זה בחולין, כן? כן, לא יודע אם רשמתי לעצמי. זה דברים ידועים, אתה יודע, זה לא... איפה, רגע, איפה זה אצלי? איפה זה? זה סעיף ד', סעיף ג'. לא, אני לא רשמתי לעצמי. אבל תסתכל, זה אורחות חיים סימן תפרשנו נא', הוא מביא את המחלוקת. חולין הנה, יפה, קיבלת. זהו. בסדר? טוב. רבותיי, אנחנו עכשיו מתחילים סעיף ד'. אנחנו נלמד בשלב הזה רק את דברי השולחן ערוך, אחר כך נעמיק. אבל סעיף ד', עובד כוכבים שהייתה לו עיסה ונתגייר, גלגלה קודם שנתגייר פטור, אחר שנתגייר חייב, עם ספק חייב. במשנה בחלה, פרק ג' משנה ו', המשנה מספרת לנו על גר שנתגייר. עכשיו, הוא... ככה השאיר בעצם מישהו ש...
יכין לו בצק, לקראת הסעודה שהוא עושה אחר המילה, אחר הגירות, כן? אז נתן הוראות, אתם תכינו לי בצק. בינתיים הלך לבית הדין, ככה במעל, טבל, עשו לו קבלת מצוות, הכל כמו שצריך, חוזר הביתה, שמח וטוב לב, והוא רואה ככה את הכיכרות יוצאים חמים מהתנור. אשתו מסתכלת עליו ואומרת לו, רגע, אתה יהודי עכשיו, מה עם הפחשת חלה? הוא אומר, אופס, טוב, מתי הכינו את הבצק? אומרים לו, אנחנו לא זוכרים בדיוק. מתי התגיירת? גם אני לא זוכר. בדיוק, יש לנו ספק. עכשיו, אם הם יודעים בוודאות שהכינו את גלגלו את הבצק כשהוא היה גוי, מה הדין? פטור. אם יהודים בוודאות שגלגלו את הבצק כשהוא היה יהודי, מה הדין? חייב. מה הדין כשיש ספק? אומרת לנו המשנה, חייב. חייב. ככה אומרת המשנה. יש לנו משנה דומה מאוד בחולין, קוף למד דלת, ושם הדיון הוא לגבי פרה ששחטו אותה, והשאלה האם חייבים לתת מתנות כהונה, כן? זרוע לחיים והקיבה. כי מהרגע שהכהן שמע שהוא התגייר, הוא גם בא מיד למשתה. הוא אומר, רגע, אתה יהודי עכשיו, נכון? אני כהן. לא סיפרו לך שזרוע לחיים וקיבה? הוא אומר, בטח, שמח, אני רוצה לקיים את המצווה. טוב, מתי התגיירת? מתי שחטו את הבהמה? וואי, ספק. מה הדין? פטור. המוציא. פטור. המוציא מחברו עליו ראיה. כן? הכהן לעשות חקירה, מתי הייתה השחיטה. טוב, שואלת הגמרא, רגע, מה קורה פה? מה ההבדל? מה ההבדל? הרי בשני המקרים יש פה חזקת פטור. למה פה אתה מחייב ופה אתה פותר? נסביר קודם כל מה זה חזקת פטור. המצב הראשוני, נסביר קודם כל את המושג חזקה. מה זה חזקה? המושג חזקה הוא מושג מבלבל, כי הוא כולל כמה וכמה מושגים שונים. כמו שהמושג רוב הוא כולל כמה וכמה מושגים שונים. רובה דאיתא קמן, רובה דלאיתא קמן, אתם זוכרים? קבוע, איך יוצא בזה. אז המושג רוב כולל כמה וכמה מושגים. גם המושג חזקה כולל כמה וכמה מושגים. יש לנו למשל חזקת 3 שנים. לגבי מי שנמצא בקרקע, הוא מחזיק בקרקע 3 שנים, זה נקרא חזקה. יש לנו חזקה אין אדם פורע תוך זמנו. חזקה אין אישה מעיזה פניה בפני בעלה. כן? חזקה, חזקת הגוף, חזקת טהרה, חזקה כמה הייתה. המון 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 מושגים של חזקות. אז מה הכוונה הכללית של חזקה? מושג באופן כללי של חזקה שאנחנו עוסקים פה, זה מה שנקרא חזקה כמה הייתה. מה זה חזקה כמה הייתה? הכוונה, מה היה המצב הראשוני? מה היה המצב הקמאי הראשון? חזקה כמה הייתה. מן התורה, כשאנחנו מסופקים, אחד מהכלים שאנחנו יכולים להכריע על ידו את הספק, זה החזקה. למשל, הגמרא בחולין לומדת את הדין של חזקה מהדין של צרעת הבתים. הכהן נכנס לבית, כן? הוא ראה שם 2 גריסים של צרעת על הקיר. עכשיו, הוא לא יכול להכריז מיד, הבית הזה טמא. כי כתוב בתורה שמתי הוא מכריז? אחרי שהוא יוצא. טוב, עד שהוא יוצא, כן? יכול להיות, עכשיו הוא יוצא מהבית, כן? והוא כבר אין לו זווית ראייה לקיר. האם הוא יכול להכריז על הבית כטמא או לא? אולי בינתיים הגריסים נעלמו. אנחנו רואים ש
הוא יכול להכריז. למה הוא יכול להכריז? כי אנחנו אומרים, יש פה חזקה כמה הייתה. היות, והיה מצב ראשוני ידוע ונתון. ולא ידוע לנו על השינוי. מבחינתנו, אם לא ידוע לנו על השינוי, מה קורה? החזקה ממשיכה. חזקה כמה הייתה. החזיקה מכריע את הספק. מכריע את הספק. אם אני מסופק עכשיו, מה קרה? חזקה כמה הייתה. המושג של חזקה, טוב, זה עכשיו, המושג חזקה כמה הייתה הוא מאוד רחב, יש לו הרבה פרטים, גם כן, כי יש הרבה דברים שהם חזקה כמה הייתה, אבל עם דיונים משלהם. למשל, כן, בן אדם נתן גט, גט לשליח, לך תגרש את אשתי, היא גרה בזימבבואה. הוא נוסע 4 חודשים, אולי בינתיים הבעל מת. אז הדין הוא שמה? לא, מסתבר, יש חזקה כמה הייתה שהוא לא מת. אבל מה קורה אם הוא היה בן 115? והוא נסע 6 חודשים. עכשיו כשהוא עזב אותו, הוא היה עם דלקת ריאות. מה קורה? הוא חי או הוא לא חי? יש לו עוד 5 שנים. בסדר. אז זה, זאת אומרת, זה לא תמיד קל. אז באמת להלכה למשל מחלקים. אם זה זקן מופלג או... ויש אומרים לא, אבל אם הוא זקן מופלג, אז כיוון די יפליג, יפליג. כלומר, אם הוא החזיק עד עכשיו, זה כנראה שיש לו מצבר חזק, כן? אז בסדר, אבל אתם מבינים, עכשיו זה חזקה כמה הייתה, בהלכה זה נקרא חזקת חיים. אז חזקה כמה הייתה זה משפחה של חזקה. בסדר? שימו לב, יש חזקה אחרת למשל. חזקה, אין אדם פורע בתוך זמנו. זה לא חזקה כמה הייתה, אלא זה חזקת התנהגות. כלומר, ככה הרגלים, ככה רוב בני אדם. זה מה שנקרא חזקה מטעם רוב. זה נקרא חזקה, אבל האמת היא שזה רוב, רובה דלת הקמן. זה רוב סטטיסטי. ככה אנשים מתנהגים. בסדר? לכן, אתם תראו למשל, שיגידו, חזקה כזאת היא מכריע חזקה כזאת. ואתה תגיד, רגע שנייה, זה חזקה וזה חזקה. נכון. אבל זה חזקה מטעם רוב, וזה חזקה כמה הייתה. החזקה מטעם רוב יותר חזקה מחזקה כמה הייתה. למה? כי יש יותר סברה ברוב מאשר בהמשך המצב הקודם. בסדר? גם לזה יש פרטים ופרטי פרטים, אבל מה שנקרא להיכנס קצת למושגים. אז הגמרא שואלת, רגע, פה מדובר, יש פה חזקה כמה הייתה. מה אחר חזקה כמה הייתה? שהוא פטור. הוא פטור. אז אני מסופק מתי גלגלו את העיסה. מה אני אגיד לך? מה היה המצב הראשוני? שהוא פטור. אז אני לא יודע מה קרה. מה אני אגיד? אני הולך עם המצב הראשוני. מה? זה זמן החיוב. אבל אמרנו שגוי של התקים בצק, ונותנת ליהודיה. אבל זה בצק של מי? זה בצק של מי? לא, אבל בצק של מי? רגע, בצק של מי? של יהודי? של יהודיה? פה, הקמח הוא של מי? לא, הקנה אותו ליהודי, יותר שמונה נתקל. לא, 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 תעזוב את זה. מדובר פה שהוא אמר לעבד שלו, הגוי, אתה תגלגל לי את העיסה. עוד לא משנה, הוא אמר ליהודי, אתה תגלגל לי את העיסה. הוא לא חשבן עכשיו, אני מקנה ליהודי כדי להיות בטוח שזה יהיה... עכשיו אני אפילו להיות גר, שאתה מותנה לעצמו, שהוא יהיה גר. אבל זה לא משנה, מה החזקה כמה הייתה? הממונית, מה החזקה כמה הייתה? גוי. גוי. עכשיו אנחנו שואלים, מתי קרה הגלגול? לכאורה, החזקה כמה הייתה אומרת לנו שמתי קרה הגלגול? כשהוא היה גוי. אותו דבר, החזקה כמה הייתה אומרת לי שמתי קרה שחיטה? לפני. לא לפני רבותיי. אחרי. אחרי, ברור. אחרי. וגם בשני המקרים אחרי. כלומר, החזקה כמה הייתה אומרת לי, המצב הראשוני היה שהוא פטור. אז אם אני מסופק, הוא פטור. אז מה לי פרה? מה לי חלה? מה לי חלה? אומרת הגמרא, אני אגיד לך. יש הבדל. הנושא של הפרה זה נושא ממוני בלבד. אתה חייב כסף לכהן. אין פה איסורים. כן? אין פה שום איסורים, היות ואין פה שום איסורים, אנחנו הולכים עם
אמא חזקה כמה הייתה, כן? או בעצם, יותר נכון פה, אמא חזקת ממון. חזקת ממון זה עוד מושג שאומר שמה שתחת יד אדם הוא שלו. כן? מה שתחת ידו של אדם זה שלו. ומי שרוצה לקחת ממנו, הוא צריך להביא ראיה. זה גם נקרא חזקה, זה לא חזקת התנהגות, זה לא חזקה כמה הייתה, זה חזקת ממון. ככה זה, זה נתון. עכשיו, בחלה, אומרת הגמרא, היות וזה איסורים, בחלה יש פה איסור, אז פה אנחנו הולכים לפי ה... לחומרה. הולכים לחומרה. הולכים לחומרה. בסדר? טוב. עכשיו... האיסור הוא איסור של תבל. כן, האיסור הוא איסור של תבל. עכשיו... למה הוא עושה סבא לתחילה? זה גם כל שיעור. מה? עכשיו שימו לב. הרמב״ם, הרמב״ם פסק את הדין הזה. דהיינו, שבספק חלה, מה אנחנו אומרים? חייב. הוא כותב הרמב״ם כיוון שיש בזה עוון מיתה. לכאורה, פשט כוונתו הוא... היא לומר שהיות ויש בזה אבון מיטה, אני לא הולך לפי החזקה כמה הייתה. שהרי בדרך כלל גם באיסורים הולכים לפי החזקה כמה הייתה. כמו שאמרתי לכם, צרעת זה שאלה של איסורים. אלא שחלה זה אבון מיטה, זה אבון חמור, לכן פה לא הלכו לפי החזקה כמה הייתה. ולכן הדין הוא שבספק, כן? הדין הוא שהוא חייב. כן? הדין הוא שהוא חייב. ככה פסק הרמב״ם. הרמב״ם לא חילק אם מדובר בארץ ישראל, בחוץ לארץ, בזמננו, בזמנם, לא כתב שום חילוק. משמע שבכל מקרה חייב. הרשב"ץ, כן? הוא כתב זה בסימן, חלק ב', סימן קופסדיק א' פרק ג'. הוא כתב לחלק בין ארץ ישראל לבין חוץ על הארץ. כי בארץ ישראל זה ספק דאורייתא, בחוץ על הארץ זה ספק דרבנן. אז אמנם ספק דאורייתא לחומרה, אבל ספק דרבנן לכולה. השולחן ערוך מה פסק? השולחן ערוך הוא לא הביא את הרשב"ץ, כן? אבל הוא פסק את הרמב״ם. דהיינו, ספק לגבי נתגייר לפני גלגול העיסה, ספק נתגייר אחרי גלגול העיסה, מה הדין? חייב. שאל, אתה אז רגע, אתה לא מחלק בין ארץ ישראל וחוץ על הארץ. תראה, תדע לך, יש מהרש"ל. המהרש"ל מחלק בין ארץ ישראל לחוץ לארץ, כי בחוץ על הארץ זה דרבנן. השח אומר, רגע, מה אתה הבאת לי חוץ על הארץ? היה צריך, זה השח, כן? הייתה צריך להגיד שבזמן הזה פטור. למה בזמן הזה פטור? כי בזמן הזה חלה דרבנן. הרי מרן, שולחן ערוך, וגם הרמב״ם, פסקוס שחלה בזמן הזה דרבנן שנאמר ב... כי תבור בבואכם ביאת כולכם? ואם כן, לכאורה זה ספק דרבנן שהיה צריך להיות לכולה. ובאמת, ככה פסק מרן, זהו. מרן פסק שלמרות שיש לנו פה ספק, כן? שיש לנו פה ספק, אז הספק הזה הוא לחומרה. ולחומרה, בין בארץ, בין בחוץ אל הארץ, בין בזמן הזה, בין בזמן שהיה רוב על ישראל על אדמתם וחלוקה לשבטים, ובין בזמן הזה, שזה דרבנן בארץ ישראל.
ברוך, עכשיו, רבותיי, הלכנו מפה, נשאל, נפתח נושא גדול ורחב, וזה הנושא של ספקות בחלה. הבטחתי לכם את זה כמה פעמים, אבל זה יהיה בשיעור הבא. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.